בעזרת השם, אנחנו בפרק ב', הנושא שלנו זה עולם המחשבה, כפי שבפרק הקודם דיברנו על כך שהמחשבה עוטפת את האדם, והיכן שאדם חושב שם הוא כולו. גם למדנו כיצד המחשבה של האדם מובילה את האדם בחייו, משפיעה על הנהגה שמימית של הקדוש ברוך הוא, אם האדם דע מה למעלה ממך, כיצד הכאב והמחשבה שניהם מחוברים, וכאשר אדם יודע איך לנהל את המחשבה, הוא גם יודע איך בסייעתא דשמיא להיפטר מן הכאב. כיצד המחשבה משפיעה על גופו של האדם? בשיעור הקודם דיברנו כיצד המחשבה משפיעה על חיי האדם, כעת אנחנו רוצים ללמוד כיצד המחשבה משפיעה על גופו של האדם. אנחנו יודעים שהנפש של האדם היא למעשה האדם. האדם מורכב משני חלקים. חלק אחד גשמי הוא הגוף, וחלק שני הוא החלק הרוחני, הנפש. הנפש שוכנת בתוך הגוף של האדם. כידוע שהנשמה של האדם מחולקת לחמישה חלקים, ככתוב במדרש, שהם נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה, כאשר הנפש מושתלת בתוך הגוף עצמו, משכנה בכבד ובדם, הרוח משכנו בלב ובמוח, והנשמה עוטפת את האדם מסביבו וחיה ויחידה בעובדים יותר גבוהים. עכשיו, הנפש השוכנת בתוך הגוף של האדם היא ממש מחוברת אל הגוף. על זה אנחנו מברכים רופא כל בשר ומפליא לעשות, מפליא לעשות כושר רוחני בגשמי. זאת אומרת שלמעשה יש כאן חיבור בין הרובד הרוחני לבין הרובד הגשמי, ושם יש את נקודת המפגש בין החומר לרוח. נקודת המפגש הזאת היא מאוד מאוד גורלית, ועוד מעט נראה כיצד המחשבה משפיעה על הקשר בין הנפש לבין הגוף של האדם. בראש ובראשונה עלינו ללמוד בקצרה ממש כיצד הנפש מפעילה את הגוף. אז קודם כל עלינו לדעת שלנפש יש לה תנועה. הנפש נע בתוך הגוף של האדם כמו שהאדם נושם, והנשימה למעשה מעניקה לאדם את החיים. אותו דבר, הנפש היא גם כן זקוקה לחיים, היא כל הזמן נמצאת בתנועה. התנועה היא סוגיה בפני עצמה, לא כאן כרגע המקום לעסוק בה. הנפש נע, נדמיין לעצמנו כמו אקורדיון, על אף שישנם כמה וכמה תנועות לנפש, אבל התנועה הגורלית של האדם שהנפש כל הזמן נמצאת בתנועה. עכשיו, לנפש ישנה תנועה מאוזנת, ויש לנפש תנועה שהיא קיצונית. למשל, כאשר הנפש מתרחבת יתר על המידה, האדם מרגיש תחושה של שמחה. כאשר הנפש מתחילה להתכנס פנימה, האדם מרגיש בשלב ראשון תחושה של מתח סמוי, לאחר מכן לחץ, שהוא מרגיש את זה יותר, לאחר מכן הנפש מתכנסת פנימה, ואז אנחנו נפגשים עם הלחץ והמתח והחרדה והפחד פנים בפנים. זאת אומרת, האדם מודע לכך. הכל מגיע מהנפש. הנפש עצמה למעשה נע בתוך הגוף של האדם. עלינו לדעת שכמו שהנפש משפיעה על הגוף, גם הגוף, גם הוא משפיע על הנפש. למשל, לדוגמה, כאשר אדם, האצבע שלו נצבטת חס ושלום בדלת, אז הרי הנפש לא קרה לה כלום. אבל כתוצאה מכך, גם הנפש סובלת. זאת אומרת, הנפש גם כן מתכנסת. כאשר אדם לא אוכל כראוי, כאשר אדם לא מטפל את הגוף שלו בצורה הראויה, בסופו של דבר זה יגיע אל הנפש. גם אם האדם יטפל בגוף שלו בצורה הראויה, אבל לא יטפל בנפש שלו בצורה הראויה, אז הנפש תשפיע על הגוף. זאת אומרת, יש כאן שניים שהם כרוכים וקשורים ואחודים יחדיו, והאחד משפיע על השני. עכשיו, הנפש עצמה, בחיבור שלה אל הגוף, שם יש עולם ומלואו, ממש ממש בקצרה על קצה המזלג. יש בגוף של האדם ארבע מראות. מראה שחורה, מראה אדומה, מראה ירוקה ומראה לבנה. בספרים הקדושים, לעתים, המראות מגיעות תחת שמות נוספים, יש מראה צהובה, מכאן ומכאן, כרגע אנחנו נכנסים רק, לא נכנסים לפרטים, אלא רק לרובד הכללי. המראות הללו למעשה, הן מכוונות כנגד ארבעת היסודות שנמצאות בנפש האדם. כידוע, בספרים הקדושים, אבי, אבי חיים ויטל, בשערי קדושה ועוד למעלה בקודש, שלמעשה היסודות
של הנפש, היסודות מחוברים אל ארבעת המרות. ולכן, כיוון שבנפש של האדם יש איזשהו שינוי מסוים, זה משפיע או מושפע מאחד מיסודות הנפש, ואז אותה מרה מכוונת כנגד אותו יסוד, ואז היסוד שגובר בנפש כתוצאה משינויים בנפש, אותו יסוד מפעיל את המרה בגוף, ואז הגוף עצמו מתחיל לתפקד בצורה לא מאוזנת. למשל, ניתן דוגמה. בגוף של האדם יש מרה נקראת המרה השחורה, שלא נדע מצרות. היא מכוונת כנגד יסוד האדמה שבנפש. ברגע שיסוד האדמה של הנפש מאוזן, אז כנגדו המרה השחורה גם היא מאוזנת. אז יש לנו נפש מאוזנת על ידי יסוד האדמה שהוא מאוזן, המרה השחורה מאוזנת, והגוף מאוזן, אז יש לנו אדם שלב ורגוע. אבל ברגע שיסוד האדמה למשל גבר באדם, שזה מביא לאדם כבדות, עצלות והרבה דברים שאין כאן המקום כרגע לפרטם, כי זה לא כרגע הנושא לעסוק ביסודות האדם, שבשביל זה אולי צריכים שיהיו בפני עצמו. ברגע שיסוד האדמה גבר באדם, כתוצאה מכך הנפש מתכנסת, ואז היא למעשה משפיעה על המרה השחורה. המרה השחורה מפרישה חומרים, זה נקרא מותרות היסודות, כך אומר רבי יונתן הים בשיטת זצ"ל, בספרו יערות דבש, ואז החומרים הללו, כשהם רבים, הגוף לא יכול לעמוד למולם, כי בדרך כלל המרה השחורה היא נצרכת לגוף, אבל היא נצרכת בכמות מאוזנת, ולכן הגוף יכול להתמודד, אבל כאשר המרה השחורה נשפכת אל הגוף בצורה שאינה ראויה, הגוף לא יכול להתמודד, אז כתוצאה מכך זה גורם לנזקים. זה גורם לנזקים חס ושלום עד מחלות, ולמעשה מחלת הדיכאון בחלקה, צריכים לדייק במושגים שמחלת הדיכאון יכולה להגיע מכל מיני רובדים, היום בעולם הרפואה ידוע על כמות די גדולה של מחלת הדיכאון, אבל הרבה פעמים הדיכאון שאנחנו מדברים עליו שעוד מעט נגיע אל השורש שלו, ברגע שהאדם נכנס לדיכאון, אז המרה השחורה מופרשת בגוף של האדם בצורה יתרה, יותר מדי, ובסופו של דבר זה מזיק לגוף של האדם, וזה יוצר אצל האדם כאבים. איזה כאבים זה יכול ליצור אצל האדם? שלא נדע מצרות, כל אדם יש לו נקודת תורפה בגוף במקום אחר, וכל אדם, אצל אחד זה יתפוס אותו בכאבי ראש, אצל אחד זה יתפוס אותו בכאבי גב, אצל אחד זה יתפוס אותו בכאבי רגליים, אצל אחד בדלקות, ואצל אחד אלרגיות, אצל כל אדם, משום שהאנרגיה הזאת רוצה לפרוץ החוצה. לכן ההשקפה התורנית, כשבן אדם חולה, במחלה יש גם, שאף אחד לא יחלה, אבל כשאדם כבר חולה, אז זה איזשהו כוח שמנסה לפרוץ החוצה. זה מגלה שמשהו פה לא בסדר. פשוט כשלמשל שיש לאדם חום, בספרים הקדושים הובא שחום, זה דבר שאנחנו צריכים להיזהר ממנו, אבל כשכבר יש חום, זאת אומרת שהגוף מפריש כרגע את יסוד האש החוצה. הרבה פעמים הגוף מחפש את הדרך איך לפרוץ. כשהחומרים הללו לא מצליחים לפרוץ החוצה, ומסתובבים בתוך הגוף של האדם פנימה, אז זה השם מרחם לאיפה שזה יכול להגיע. שלא נדע מצרות, ולא כאן המקום לפרט מה מובא כבר בראשונים, בשבילי אמונה, לאחר מכן באורחיים הקדוש, איך שזה מביא ליפוש וזיהום הגוף, עד למחלה הקשה, מחלה נוראה מסתובבת היום, שהיא למעשה כתוצאה לעתים מהחומרים הללו שנתפסים בגוף של האדם במקום אחד, ומתרבים ומתרבים, עד חס ושלום שמגיעים לגידול מסוים, שהוא כתוצאה מחומר לא מאוזן בגוף של האדם. אז נסכם. הנפש מתכנסת. לאחר כשהיא מתכנסת, יש אחד מן היסודות גבר, זאת אומרת, או שהיסוד גבר או שהנפש התכנסה, זה, לפעמים זה מכאן, לפעמים זה מכאן. לאחר מכן, המרה השחורה מגיבה בהתאם, או המרה האדומה, שזה לחץ דם, אנחנו לא כרגע נגענו ביתר המרות האחרות. ואז המרות הללו מפרישות חומרים אל הגוף של האדם, והחומרים הללו גורמים לאדם לחולשה, למתח, ללחץ מבחינה פיזית, עד כדי
מחלה, יש כאלו, זה פוגע להם חס ושלום בראייה, ראייה יורדת, כאלו בשמיעה, בגיל מבוגר של הגוף כבר, של האדם, החיסון לא תמיד עומד, אז זה גורם להרבה מחלות, להרבה צרות, להרבה התמודדויות, וזה מה שאנחנו רואים בדורנו, שכמו שדיברנו בשיעור הקודם, על אף השפע העצום שיש בדורנו, אבל בגלל המתחים והלחצים, רמת התחלואה היא גבוהה מאוד, וזה לא אמור להיות כך, במיוחד בדורנו, ועל אף התרופות והאפשרויות, אבל האדם אומר, ואני, אנה, אני בא. עכשיו, מה שנותר לנו לשאול, מהיכן כל הדבר הזה, מהיכן זה מגיע? מהיכן הנפש מתכנסת? והנה התשובה. פה אנחנו חוזרים אל השיעור הקודם. הכל מגיע ממקום אחד. המחשבה. היא הבעל הבית על כל מה שקורה באדם. הכל. סוף מעשה במחשבה תחילה. גם מעשה ראוי במחשבה תחילה. אבל גם לצערנו הרב, גם מעשה שלא ראוי, שאנחנו הרי נמצאים בעולם העשייה, והגוף שלנו נקרא עולם העשייה, סוף מעשה, איך הגיע האדם להיות חולה, איך הגיע האדם להיות מתוח, איך הגיע האדם להיות לחוץ, איך המערכות הפיזיות שבאדם לא מתפקדות כראוי, זה הכל מגיע מעולם של מחשבה. העיבוד, שליטה על המחשבה של האדם, היכולת חשיבה של האדם, ההבנה של האדם אל החיים, על החיים, על משמעות החיים, על המטרה של ההתמודדויות, מה השם אלוקיך שואל מעמך, העיבוד שליטה של המחשבה מביאה את האדם להידרדרות. ולכן, ברגע שאדם רוצה לקחת תרופה, הוא יכל לקחת תרופה. כתוב ורפא ירפא מכאן שניתנה רשות לרופא לרפות. אבל אנחנו מכבים שריפות. זה לא משפיע על האדם פנימה. בסדרות שלנו בסייעת הדשמיה מצאנו בציבור יושבים רופאי משפחה. והשאלה ששאלנו, האם הרופאים באו לעשות הסבת מקצוע מללמוד על עולם הרפואה מבחינה פיזית, ללמוד על עולם הרפואה מבחינה תורנית, נפש האדם על פי התורה, אלא מה? שהרופאים הסבירו שאנשים מגיעים עם אותם מחלות, עם אותם כאבים, אצל הילדים, אצל המבוגרים, והרופא מבין, כשאני נותן מרשם, כשאני נותן תרופה, וזה מה שהוא גם צריך לעשות, הוא רק מחבא שריפות. הבעיה נמצאת במחשבה של האדם, שם הבעיה נמצאת. והאדם אומר, אני לא יודע איך להתנהל למול המחשבה, זה קשה לי מאוד מאוד. לכן, בשלב ראשון, מה שאדם צריך לעשות זה להבין, משום שלהילחם במחשבה זה לא דבר קל, זו משימה, זו יציאה לדרך לעתים ארוכה. אדם, בשביל לעשות את הדבר הזה, הוא זקוק לכוח הרצון. בשביל לעורר את הרצון, האדם צריך ידע. אדם צריך להבין מה מתחולל בקרבו. אם כן, אנחנו מסכמים, המחשבה משפיעה על האדם, גם על מאורעות החיים שלו, המחשבה משפיעה לאדם גם על צורת החיים שלו, והמחשבה משפיעה לאדם גם על תחושות החיים שלו. ולכן שמחה, שמחה זה גם במחשבה, כמו שאמרנו, בשמחה, אותיות במחשבה, אבל שמחה זה גם בגוף של האדם, זה גם התחושות, והכל מגיע למחשבה. ברגע שאדם ישנה את המחשבה שלו, אז ברצות השם, החיים שלו ייראו לחלוטין אחרת. ברגע שאדם לא מצליח להשתלט על המחשבה, שולטים עליו, עד שזה מגיע לגוף, התרופות לא יעזרו לו, הם רק יחבו שריפות, ואז באיזשהו שלב כבר מגיעה הקריסה הגדולה, שמגיעה הקריסה הגדולה, אז תרופות גם כן לא יכולות לעזור. לכן התרופה האמיתית היא ללמוד. יש לנו תורה, התורה שלנו מלאה בידע עצום על כוח המחשבה, על עולם הרגשות, על עולם של רצונות. יש לנו ידע עצום בתורתנו הקדושה, שזה אומר הנביא, אותי עזבו מקור מים חיים, לחפור להם בורות, בורות נשברים אשר לא יאכילו המים. לא צריכים לזלזל בשום דבר, אבל יש לנו מידע תורני הקשור לנפש האדם על פי תורתנו הקדושה. יש לנו מידע על הנפש היהודית, לה יש יכולות מה שאין במקומות אחרים. ועלינו פשוט להתחיל ללמוד, לפתוח ספר, ללמוד, להעשיר את המחשבה, להתמלות באמונה ובביטחון, ולעמוד למול כל נחשולי החיים בגבורה ובסופו של דבר גם בשמחה. עד כאן הפרק השני. בעזרת השם, בפרק הבא אנחנו נעבור לעוד שני דברים חשובים מאוד. הדבר הראשון זה להגיע עם המחשבה אל שורש המתח, הלחץ והדאגה, בבחינת מה השם אלוקיך שואל מעמך, מה רוצים מהאדם מן השמיים. והדבר השני, לקבל קצת כלים מעשיים, כיצד בכל זאת
אנחנו עומדים למול המחשבה. רק יש לנו דבר אחד להוסיף מבחינת האחריות, שהרבה פעמים ההתמודדות של האדם לא מגיעה מהמחשבה, אלא היא מגיעה דווקא מההיבט הפיזי, מהגוף של האדם. צריכים לומר, לעתים האדם יודע לחשוב, לעתים האדם מאמין, האדם רגוע ושלב, אבל לעתים חסר בגוף של האדם חומר מסוים, חסר ויטמין מסוים, לפעמים האוכל של האדם לא מתאים לו, ואז כתוצאה מכך אמרות לא מתפקדות בצורה הראויה, והרי למדנו שהגוף משפיע על הנפש, והנפש, כאן אנחנו לומדים כעת, משפיע גם על המחשבה, הווה אומר שהעליון משפיע על התחתון והתחתון משפיע על העליון, כמו שהנפש משפיעה על הגוף, אבל היא גם מושפעת מן הגוף, כך המחשבה השולטת על הנפש, היא מושפעת גם מהנפש. זאת אומרת, כשאדם נמצא במצוקה נפשית, אז המחשבות שלו הן שליליות. כשאדם נמצא בהתרחבות נפשית, אז המחשבות שלו הן גם כן בהתאם. אז זאת אומרת שהרבה פעמים זה מגיע דווקא מהסוף, שמשהו לא בסדר בגוף של האדם, ואז כתוצאה מכך הנפש נקלעת למצוקה, שהנפש נקלעת מצוקה, אז היא משפיעה גם על המחשבה. לכן הרבה פעמים צריכים לבדוק גם מבחינה פיזית מה קורה בגוף של האדם. אבל ברוב המקרים זה לא מגיע מהגוף של האדם במיוחד בגיל צעיר, אלא זה מגיע יותר מהמחשבה. צריכים לבדוק, ובסייעת הדשמיה, כשעושים את ההשתדלות, הכל בא על מקומו. בשלום.